שלום לכולם, שיעור שני בנושא שרטוט ממוחשב בסביבת אונשיפ. אני מקווה שכולם פתחתם את החשבון ואתם יכולים להיכנס לתוך תוכנה, וברגע שאתם נכנסתם לאונשיפ זה המסך הראשון שתראו. והיום אנחנו נדבר על יצירת סקיצה, סקטש באנגלית. ראינו איך בעצם לפתוח ולראות מסמך כבר קיים, דיברנו על סקייטבורד בשיעור שעבר. עכשיו אני מראה לכם איך בעצם פותחים מסמך חדש, אם אנחנו רוצים לצייר משהו משלנו, לסרטט, יותר נכון, סליחה. אז אני הולכת ל-Create, לחיצה, פותחת את הלשונית ובוחרת ב-Document. התוכנה מבקשת ממני לתת שם למסמך החדש שלי. אני אתן לו שם lesson 1 ו-create. זה המסך הראשון שאתם רואים. ברגע שפותחים מסמך חדש, יש לנו פה שם של המסמך שלנו, אוקיי? ותכף נדבר על מה שאתם רואים פה עוד, וכתוב שזה Part Studio. Part זה אומר שזה חלק. אנחנו נוכל גם לשנות פה את השם לחלק שלנו. תכף נדבר על זה. לפני זה אני רוצה להסביר משהו קטן. בואו אני אסגור את זה. אני בטוחה שלכל אחד יצא פעם לסרטט משהו כמו נגיד קוביה, כן? אז ממה אתם מתחילים את הסרטוט? זאת הקוביה. יש פה שלושה מישורים. אגב, המישור הזה, רגע, המישור הזה. בסדר, שאנחנו כאילו אם עומדים ומסתכלים עליו מפה, אם עומדים לו, זה נקרא זה נקרא היטל פנים, או באנגלית זה פרונט. המישור הזה נקרא היטל צד. באנגלית זה או left or right, אוקיי? אני אכתוב צד בעברית. אגב, זה הראשון פונט באנגלית זה היטל פנים. פנים. אוקיי, אז מהצד זה היטל צד אמרנו, זה יכול להיות או right או left באנגלית. ואחרון חביב. החביב יהיה לנו בצבע כזה. זה נקרא בעברית היטל על, ובאנגלית זה טופ. אוקיי? תכף אתם תבינו למה אני מסבירה לכם את זה. עכשיו, אז אם אני רוצה לסרטט את הקובייה, ממה אני מתחילה? בוא אפילו נעבור לפה. אז אני מתחילה מכך שאני מסרטטת איזשהו צד, אוקיי? או שאני מתחילה מהטופ, מסרטטת את זה ככה, את הטופ, ואז ממשיכה ומסיימת את הקובייה. זה אולי מבלבל שאני עושה אותה כזאת מסובכת, שנייה אחת, נתקן את זה. אז אני נגיד מתחילה, אמרנו מטופ, וניקח את זה. אוקיי, אז ככה, ככה, ככה וככה. אוקיי, ואז אני ממשיכה, עושה את הצדדים, נכון? ואז אני מסיימת. זה ככה, וככה, וככה, וככה. נגיד עם מזכוכית, אוקיי?
עכשיו, אני יכולה להתחיל את זה, את השרטוט שלי מהצד. כלומר, אני יכולה לשרטט כזה דבר. אני יכולה לשרטט כזה דבר מהצד. ואז לסיים, למשוך את זה פה, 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 פה וככה הלאה, אוקיי? אותו דבר אני יכולה להתחיל את זה מהטופ. זה כבר מובן. עכשיו, אז סקיצה זה בעצם השרטוט הראשון הדו-ממדי שממנו אנחנו מתחילים את בניית המודל שלנו. אוקיי? לכן אצלנו בתוכנה יש פה גם טופ, מישור על, יש פרונט, אוקיי, פנים, ויש רייט, אוקיי, בסדר, ואז אנחנו יכולים להתחיל לסרטט את הסקיצה שלנו על אחד המישורים. איזה מישור? זה תלוי. אנחנו נראה ונבין את זה במהלך השיעורים שלנו. זה בעצם הכל נכון להיום.